מעתיקים, מעתיקים את זה. אני מחכה טיפה. נו יופי, עכשיו שימו לב מה נתון. יש תיבה שכרגע נמצאת בתוך הקירוסין. קירוסין, דלק, דלק למטוסים. טוב, מה ידוע? צפיפות הקירוסין 0.8 גרם לסמ"ק. אני אתרגם את זה לקילוגרם למ"קים. לתרגום צריך להכפיל את המספר באלף, יוצא 800 קילוגרם למק. גובה מעל דופן התחתון של התיבה H1 20 סנטימטר. גובה של הקירוסין מעל דופן התחתון 30 סנטימטר. ונתון שטח, הנה קילו, לא קילו, שטח של דופן העליון ששווה לשטח של דופן התחתון 0.005 מטר מרובע. עכשיו שאלות. שאלה א', מהו כוח הלחץ שפועל לדופן העליון, זאת אומרת למצוא כוח F1. שאלה ב', מהו כוח הלחץ שפועל לדופן התחתון, זאת אומרת למצוא כוח F2, וג' מהו כוח ארכימדס, כוח העילוי. זהו. נו, אני מתחיל משאלה א'. F1 זה כוח הלחץ. כוח הלחץ, מה זה לחץ לדופן העליון P1? כוח F1 חלקי שטח. זאת אומרת למציאת כוח הלחץ יש להכפיל לחץ השטח. אבל על איזה לחץ מדובר? מדובר על הלחץ הידרוסטטי רו ג'י H1. מציבים את זה לכאן ומקבלים F1 שווה רו ג'י H1 כפול A. ככה אנחנו מחפשים כוח הלחץ. נו, מה נשאר לנו לעשות? להציב מספרים ולקבל תשובה F1. אני עוד פעם רושם רו ג'י H1 A. עכשיו F1 שווה, שימו לב איך אני אעשה את זה. רו 800 קילוגרם למק כפול ג'י 10 ניוטון לקילוגרם כפול גובה 20 סנטימטר. מה זה 20 סנטימטר? 0.2 מטר. שתי עשיריות. אז אני רושם כפול שתי עשיריות של המטר וכפול שטח 0.005, 5 אלפיות, אני רושם ככה, 5 אלפיות של מה? של מטר מרובע. מה עושים? קילוגרם, קילוגרם מצמצמים. מטר כפול מטר מרובע זה מטר מעוקב, מטר מעוקב פה ומטר מעוקב פה. מצמצמים, מה נשאר? ניוטונים, כחות, מודדים בו ניוטונים, אז הכל בסדר, יפה. אז מה יש? שימו לב, 10
ועשר מצמצמים. חמש כפול עשר, חמש כפול שתיים, חמש כפול שתיים זה עשר, אז עוד אפס אחד אפשר למחוק. פה שני אפסים ופה שני אפסים, אחד שתיים, אחד שתיים. וואו, צמצמתי הכל, מה נשאר? רק שמונה. אז תשובה, שמונה ניוטן. מצאתי F1. Ну, באותו סגנון, אנחנו עונים לשאלה ב', מה זה לחץ שפועל לדופן התחתון? הנה, מי לוחץ? לדופן התחתון לוחץ כוח F2, כוח הלחץ. F2 כפול שטח. או, חלקי שטח, נו, יוי, חלקי שטח, F2 חלקי A. זאת אומרת, כוח F2 שווה P2 כפול A. מה זה P2? רו G H2. זאת אומרת, F2 זה רו G H2 כפול A. מה זה F2? עושים רו 800 קילוגרם למק כפול 10 ניוטון לקילוגרם כפול גובה H2 זה 0.3 או 3 עשיריות של מטר וכפול 5 אלפיות מטר מרובע קילוגרם קילוגרם מטר כפול מטר מרובע מטר מעוקב ופה מטר מעוקב, מה נשאר? ניוטון, יפה. שימו לאף 10, 10 מצמצמים. פה שני אפסים ופה שני אפסים מצמצמים. מה נשאר? 8 כפול 3, 24. 24 כפול 5 זה 120. 120 חלקי 10, 12. 12 ניוטון. זה כוח הלחץ במקרה מספר 2. ועכשיו שאלה ג', שימו לב, מה זה כוח העילוי? כוח F2 יותר גדול מ-F1. זאת אומרת, כוח העילוי או כוח ארכימדה זה הפרש בין שני הכוחות האלה. זאת אומרת, כוח ארכימדס זה בעצם F2 פחות F1. F2 12 ניוטון פחות 8 ניוטון. ומה מקבלים? 4 ניוטון. זהו, נגמר סיפור.